גם להם למה את מצלמת ילדים? למה את מצלמת ילדים? אוי, לא צילמתי את זה מספיק, תביא? לא, רגע, לא רואים, אבל לא אפשר לקרוא, תביא שאני אקרא. בוא תביא לה לקרוא. רגע, הנה. רגע, בוא תקראו גם אתם, תקראו גם אתם. אני מחלקת המדבקות אצלי, מי שרוצה. שלום, הביתה, מה שעה? 4 הביתה. אני רוצה, בא לי לבוא להדביק לכם גם בכניסה לבניין, כמו שאתם עושים אצלי. בואי תדביקי. יאללה, תביא. טיפת בושה אליכם. לא יודעת. זה שלך? אולי שלא, אולי נפל לו מהכיס. של בת היה דגם הספנות של סוואץ' היה מת לקנות שעון ב-350 שקל. כן, היה מת שיהיה לו את השעון שיש לי הספנות של סוואץ'. התמימים האלה יגדלו ויהיו תמימים באמת. יהיו דעש השני. תשלח את ההורים לקנות דיופים של דעש הבא בדרך. איזה אישה. הגיע גבר גבוה, גבר נאה ותמיר, והגביע את רמת השכר. סליחה, את יכולה לחזור פעם, גם במציאות לא פוטוגנית? גם במציאות לא פוטוגנית. מבינה מה את אומרת? כנראה שלא. הוא אוהב, כן, הוא אוהב, כאילו, כל דבר שתגידי כאילו, גם במציאות היא לא פוטוגנית. איזה אני אחזור על זה עוד 10 פעמים, אולי תתחיל להבין. מה זה בחור אינטליגנטי ורגיש? מה זה? אתה בחור אינטליגנטי ורגיש מאוד. נכון? מאוד הרשמת אותי היום. אני יכולה לצלם, אני דווקא פוטוגנית. לא, שצלם את זה. ראינו, צריך להמציא לחן לזה. יש. שעת, מוזמנת. הייאוש מקורב הגירוש, גרמניה הנאצית, טו. לא ישראל הנאצית, גרמניה הנאצית. גרמניה הנאצית. שמעתי, קרא לי נאצית. השעה 4, אנחנו מפרקים את האירוע. שלכם, עם ישראל. שוקלת הכל. לא, את לא שוקלת. את מודדת אותנו. יש לי חדשות בשבילך. ראינו בגרמניה. יש לי חדשות בשבילך. כל היהודים עוברים קלט. גרמניה, לא, אולי שלך. לא, שלי לא, שלי פתח, אתה יודע. שלי מ-1300 כבר בגרמניה. כל הכבוד לה. גירשו, אבל הם באו למדינה שלהם. אלה לא באו למדינה שלהם, יש להם עוד מדינה. הבנת? ולהם יש בדיוק. אני נלחמתי על המדינה. שיילחמו על המדינה שלהם. נכון. שלא יברחו. הקטנים האלה הם לא הסיפור, תפסיקי להשתמש בהם כדי. כמו אלה מעזה, יש את ההורים. הביאו את ההורים לפה בשביל להיכנס להיריון. לא תעיזי להטריד אותי, אל תגיב. אני עושה בדיוק מה שאת עושה. אני לא שמה לך את זה על הפנים. לא, הייתה חדינה, תכניסי את זה לראש. נכון. חוצפה. היא הלכה וחזרה, למה? סיזן. אתם גם חסרי השכלה. מה עוד? תשתקי, משהו נורא, מה אנחנו בכלל מדברים? תתביישו לכם. את באה ללמד? אני חושב שתתני לה גם טרקלדור. רגע, בוא נפידה. איך אתם לא מבינים? אני רוצה לחנך. קחי קונדום. בואי. לא, אני רוצה שאחת כמוך תחנך את הילדים. הנה, תקחי כדי שלא תתרבה. קחי קונדום, קחי. שלא יהיה עוד... צלמי. הנה, כדי שאני לא אתרבה, ואת אומרת האדון גרמניה הנחמד הזה הנאצית. נתן לי את זה, כן. כדי שהוא יתרבה ואני לא. רגע, בואי נדביק את זה פה. מעולה. קחי עוד. לפעם הבאה, בואי, קחי עוד אחד. אולי חילקנו את זה. בואי נביא את זה. לא רוצה? תחזירי לנו, תחזירי. את לא צריכה, רואים עלייך מאמי. אנחנו רוצים שתתרבי. את תתרבי. מחמאות אישיות, אין עליכם. זה באמת הכל פה אישי, נכון? לא בעיה אידיאולוגית. מסכנה, נתקעה עם ססרדון, אין לה מה לעשות איתו, זה מחלקת לנו. לא, הבאתי לחלק איתו. ברור שגם לך אין מה לעשות איתו, נשמה, זה גם נכון? אין מה לעשות. גם לך אין, כי את עוד צעירה, אז את יכולה לתפוס גם מביניהם, לעשות עוד ועוד. יאללה, אולי. אני את שלי גמרתי. אני אשלח לך, למה לא?
בואי נראה, איזה רמה עלובה. דרול, מה יש לך להגיד? יאללה. שהילגת למדה קצת אינטרנט. השמאל, את רמה? הפשפש עליו. הם אמורים להיות תרבותיים, השמאל. השמאל, כן. כן, יש להם שפה תרבותית. היא אומרת שם פה למישהי, הלוואי שתקבלי ויברטור כזה? ככה היא אומרת. תביא לה, היא רוצה את זה. סליחה, כדי שאני לא אתרבה. לא תתרבי. נכון, שלא כי היא רצתה קונדום, נו, בסדר. איך הפשפש עלה למעלה? היא כבר מתחילה לעשות... חבל על הזמן. איך הפשפש פשפשית עלתה למעלה? ומה את תומכת? תגיד לי מה את תומכת. היא סובלת, לא את. לא, היא תעשה לך מניפולציה, עריכה. בנווה שאנן למה באתם לגינת דמודינה לעשות כדי לתמוך בשכנים שלהם. למה בגינת דמודינה? גינת דמודינה שייכת לשכונת שפירא, למה פה? מה זה משנה? כל המדינה שלנו. אני מדברת איתה. לא, גושטן. כל המדינה שלנו, מדינת הלאום היהודי, ובזכות זה ועל יסוד החלטת עצרת האומות המאוחדות. משחק בה, והילדים שלהם... תקראו קצת, אתם יודעים כבר מה זה גוגל. גם הילדים שלי. אני לא יודעת, אני לא סוג... ובתוקף זכותנו המדינית וההיסטורית, אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. לא, מדינה יהודית בארץ ישראל היא מדינת ישראל. טוב, טוב. אבל אתה רואה מה זה מעכשיו לדאגים. לא, את פעם ראשונה, בואי תראי. אמרו לך שאתה נשמע כמו שדרן רדיו. תגידי שמאלני. שמאלני. לא, זה לא נכון. הם שמאלן. מה זה קשור לשמאל או ימין? מה זה קשור? הם שמאלנים. זה מה שיודעים להגיד, הם שמאלנים. הם אשכנזים. אל תפלפלי לי את המוח, ההורים שלי שמאלנים. ההורים שלי שמאלנים. סליחה, ההורים שלי שמאלנים, ומתוך עיקרון הם נשארו ביד אליהו. לא עברו לצפון תל אביב. הלאה, כי הם אוהבים את האזור. ולמי את בחר? לאיזה מפלגה קיקיונית שתדאג שלא תהיה מיזוגניה? מיזוגניה, איך שאומרים, נו. יאללה, הנרקומנית הלכה. אמרה שהיא לא שמאלית, מה שאלתי אותך, מה את בחרת? אם הייתי במרץ. יאללה. אכל קשה משטרה. תעשה אותך מתיקים מן המים, שאתה מתעצבן. הנה, הביאו גם מישהי בשר ורוד. רגע, הנה מורה מרוגוזין. תום המורה, מה שלומך? המורה מרוגוזין. בבוקר מורה, בלילה מה? בואי. זה באפק שלה תומך ברוגוזין, תעני. היא לא רוצה לענות, היא מגולה הפנים. אנחנו עוד מעט חוזרות. מה ההגדרה המשפטית של החלטה? סתם שאני יודעת, כאילו. אתם מטרדים חיילים כל שישי, בבילעין. זאת אומרת, לי את הטרדה? את יודעת מה אני עשיתי? את יודעת מה אני עשיתי? כן, בואי נשמע. אתם חוזרות עוד מעט, אז תבואי. מה זה עכשיו זה? זה תוקן כזה. מה זה אבל אמור להיות? שנייה, הוא הולך איתם עוד. חברה שלך, בואי. כן, חברה שלך. נו, מה רצית? אני לא רוצה אותך. קראתי חברה שלך, נו, למה? עכשיו היא לא רוצה, אני מתביישת. היא אמרה לי חברה שלה. מה? לא מצלמים אתכם. היא רגילה לצלם אנשים בלי שהם מרשים לה או שהם רוצים. מאוד נהנית להפריע ולהציץ ולחמם ולשקר ולעשות מניפולציות. אני? לא. על מה אתה מדבר? את בכלל לא. למה אתה מתערב? ככה. אני רגילה לשקר? מה אני רגילה? תגיד עוד פעם. לעשות מניפולציות.
מניפולציות, לשקר, לעצבן, להציק, אני יודע שאתם נהנים מזה, וזה בשבילכם שעשוע וצחוקים ומצחיק, נכון? זו המדינה שלכם בכלל. זו המדינה שלכם. לא. המדינה הזאת היא גם שלי, בדיוק כמו שלך. לא שלהם בכלל. המדינה של סודן. הם כרגע פה, אתה יודע, אבל כל השטויות האלה של... הם חיים בעוני שם, בגלל זה הם באים לפה, הם חיים בעוני. מה הקשר? הם סיפרו, הם אמרו לי. חבר'ה, יאללה, חלאס עם הפרובוקציות וזה, יאללה, קדימה. אל תענה כבר! יאללה, מה... אוי! רונית, הנה חברה שלך. רגע, זוזי, שנייה. שפי! שמי. בואי, רונית, הנה חברה שלך. איזה חברה שלי? זאתי שאמרה התנהגות הישראלית שלך מגעילה אותי. אלוהים. יודעים את זה. תגיד, תראי מה יש לה ברגל. יש לה מספריים ביד? אתה יכול לקחת ממנה את המספריים? זה לא נשק מספריים? אז מי את? זה שלהם. תביאי את המספריים, אל תיגע בה. מה זה את? הוא בצד שלכם ואתם צועקות עליו. את נותנת לו שתחזיק מספריים? יש לה מספריים ביד, אימא'לה, אני ממש מפחדת. לא, ככה באיום לא. זה איום. מנסים לקחת את המספריים והיא לא רוצה לתת. חצופה. עם מספריים ביד, אימא'לה. היא אמרה מקומה מכל המפלגים. היא הוציאה לשון לי ועשתה עוד כל מיני. שקר מכירה אותך, את כל פעם עושה זה בעיה. דעש. לא, היא... מותר לה! מי עשה בכלל? טלה! אל תגיעי בי עם הסליחה! אל תיגע בי, אני זה מה שכתבת. אתה רפיע לא... גזענית. ממש לא, לא מדינה שלי. יאללה, שלב הבא, תודה לנאצים, תודה. אל תעני לילדים. אני לא פוליטי, אתה חג סוכות שמח, אני נהנית, בקושי גם אתם. הכל מצולם, אני לא שקרן. הכל מצולם שהילדים... עוד פעם אני אגיד, ילדה ניסתה כנראה לדקור את שפי או מישהו עם מספריים. לזה הם רגילים, מספריים וסכינים. איפה יש לך אופניים? יופי, הלכה. כן. יאללה, מה, לא נשמע בפעילות שם? חיים מה יש לו בעד? שום נגד עין הרע. שום נגד עין הרע, יש לו בעד. זה מראה אייפון. אנחנו רוצים תמונת ניצחון. הם ילכו עוד מה, הם יבואו עם יימאס להם בסוף. יימאס להם בסוף. אני רוצה בשידור חוזר, הישראליות שלך מגעילה אותי, בואי אליה, רגע, אם תראה אותך, היא תגיד לך מזה, בואי. זאת שאת מגעילה אותה? כן. נעשה סביבוב מסביבה. כן. דנה, הנה חברה שלך. הישראליות שלך מגעילה אותי, נו תגידי זה עוד פעם, תגידי. אבל חבל, אלישבע לא פה. מה אלישבע צריכה להיות? כי גם אלישבע גם בסרטון. אני רוצה שידור חוזר. וואו, מה הולך לה? לא, השתפרה, היא קיבלה. יש לך שאלה? לא. למה את עם התיק הפוך? כן, תחזיקי אותו ככה, תתגאה מאיפה שאת. למה לא? היא גאה במה שהיא. נכון? היא לא חייבת להראות לך. גם אתה קולומביאני? כן. מאיפה? מאיפה? מקולומביה, איפה שיש כבוד. כבוד שלא באים לחפש ילדים. באים אליה. עוד פעם אתה אומר, הנה. אתה קולומביאני? כן. בוא תגיד שלום, קולומביה, בוא. הולה, קולומביה. מאיפה אתה מקולומביה, מזיר? מאיפה שצריך להיות. מאיפה? מארמניה. אתה מהדרום. מהדרום, כן. איפה שיש כבוד. למה? גם מהעיר שלי יש. זה הכבוד? כן.
כן? אנחנו ברנקיה במקור. ברנקיה. מה זה קשור? Bueno. Bueno, chao. ¿Qué quieres de mí usted? Yo quiero que usted no siga hablando. Bueno. ¿Qué te importa? No me molesta usted. Usted se importa, pero no importa. Bueno, bueno, ya. Dice con ra, no con en español se habla. Sí. Se hace la miss. póngase מגן דוד, ישקס למעלתין. גם אלה הגיעו פה, לצערי. מה אני אגיד לכם? אני יודעת שלא יהודי, רואים עליו. הגיעו כאן גם קולומביאנים גויים. לא מתביישת. למה יש מתביישת? אני קולומביאנית, לא מתביישת. עכשיו אני ישראלית. לא מורידה את התיק, לא בא לי להוריד את התיק. לא בא לי להוריד את התיק. הנה, בוא תצלמו את התיק, מי שרוצה. אז לא יודעים מה יוצא. אני מתביישת שהוא מהמדינה שלי, באמת אני מתביישת. כן. אתה לא מהמדינה שלי, אתה לא. קולומביה, גם אני. אני מתביישת. המדינה שלך, גם את. קולומביה, לא נראה לי שידעת. בקולומביה? אתה לא קולומביאני. אמא שלי כמה שנים עלייך, ואמא שלי קצת יודעת יותר דברים ממך, ואמא שלי לא מדי. אמא שלך גם לא אמורה להיות פה, סורי. נכון? נכון? אז יופי, אל תדבר איתי. אל תדבר איתי. אין בעיה, ביי, שלום. למה את פה? כי אני יהודייה. מה קשור? אני יהודייה. סבבה, אתה לא יהודי, אתה לא אמור להיות פה, תחזור לקולומביה, גם אתה. אני נוצרים פה. סבבה, אתה לא אמור להיות פה, ביי. תחזור לקולומביה. תחזור לקולומביה, אין בעיה. זין עליו. איך אמא שלך הגיעה לכאן מקולומביה? מה? הביאה סבים לארץ? מה אמא שלך עושה פה? זה 900 שקיבלו. אני אדבר על אמא שלך ועל מי שאני רוצה, אתה תסתום את הפה. מי אתה בכלל? תחזור לקולומביה אתה לא אמור להיות פה, גם אתה. בעזרת השם. יאללה, תחזור. אל תגיד בעזרת השם. אל תדבר, אתה בכלל לא יהודי, תגיד בכלל בעזרת השם. מה זה משנה? תחזור לקולומביה אתה. אין לי כוח אליך. גונוריה דה מיירדה. הוא קולומביאני? כן. אז תגיד, אי אפשר להגיד את זה. גורדו הוא לא שמן, נו? זהו, מכוער. אני יודע קללות יפות. מה אתה יודע? לפרק לך? כן. בוא נראה, נצטרך ממך. מה אתה יודע? סתם, לא. מדרה, היכו דה פוטה. יפה, כן. מדואל על הקונט שזה כואב לך. זה לא כבר קללות של קולומביה, אבל כן, בסדר. זה לא קללות מקולומביה. ומריקון. ודרך אגב, אני אגיד לכם משהו, אלה בשידור, אני הקולומביאנית היפה. היהודייה שאוהבת את המדינה שלי. הוא ברח מהמדינה שלו, הוא גוי. אמא שלו בא לכאן, כנראה, מה? מריקון. זו קללה שגברים החיסונים. הנה עוד אחד במסורה. כן, אני רואה. את יודעת מה זה מריקון? אני יודעת מה זה. זה מתכוונים ליותר מאוד. אני יודעת. תאמין שזה, ביקר שזה... ביקר שאתם באים לפה רק בגלל... אם אתה לא מבין, שנייה. הנה רגע. גם יכול לא, אתם אם הם יצאו להגיד אז למה אתם באים? אתם באים שהילדים נמצאים. אנחנו נמצאים פה כי הילדים נמצאים פה, לא כי הם נמצאים. באמצע השבוע הם לא פה המתנדבים. אתם כאילו באים לעודד את מה ש... באמצע השבוע הם לא פה המתנדבים.
זה בושה, קולומביאני. בדרך כלל קולומביאנים הם אנשים טובים, מה קרה? מה היה התקלקל פה? אני לא מדברת איתה. זה מה שאתה חושב, זה פה רק אותנו מעניין הילדים, לא שלא אני מכיר את אמא שלך. כשאתה תהיה אזרח המדינה, בעזרת השם, אתה תצטרך איתנו לבוא ולהגן עליו. לא בעזרת השם ולא מעליי. אתה תצטרך לבוא ולהגן עליו. עכשיו נסתכל כבחור צעיר, אני לא מכיר כבחור צעיר, אתה אומר וואלה ילדים. הוא יודע יותר טוב ממך.